İşte ya kara. Akşam beni var geç. Eze hesed asitli ve tosali kol zaman. זה לא רק כלפיי, הריון זה חסד, לידה זה חסד, הנקה זה חסד, טיפול בתינוקות ופעוטים וילדים זה חסד. וגם, אם כן, את חבילה של חסד, בלי חשבון. ככה, מתוך אהבה, טבעי. וגם כלפיי, בכל מיני אופנים. לכן, תודה רבה, תודה רבה. אני יודע שקשה לך, וגם לי קשה, לשנינו קשה, אבל לשנינו יחד, כבר לא כל כך קשה. אז, תודה רבה לך, שאני מרגיש ויודע שאת איתי. פחות קשה לי, אני מקווה שגם על ידי זה פחות קשה לך, ובעזרת השם נתגבר שלום.